אהלן חברים, כאן אליסיו ברד. בואו תראו את נבחרת הלחמים שאפיתי היום. יש פה את הצרפתי לבן עם הסומסום, צרפתי לבן עם קוואקר, צרפתי לבן בציפוי קקאו ואת הג'פטות. כמובן שהכל פה מחמצת 100%. איזה לחם בא לכם שאני אפרוס? זה. יאללה, הלכנו על זה. בואו נפרוס. שומעים את הקרם? איך הוא מתפצח? קודם כל אני אפתח, ועכשיו אתם תוכלו לראות. וואו. תראו איזה לחם רך ואוורירי. בא לכם לראות גם את הצ'פטה? בואו תראו את הצ'פטה. של הדרך. יאללה, בואו ניקח את זאת, את הצ'פטה הזאת, 100% מחמצת. בואו תראו את הקרם המטורף. מלא. אין קרם כזה לאף אחד. לכו לאפות, שיהיה לכם שבת שלום, בשורות טובות.